קנאה. הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. מה? דווקא אני רואה מלא קנאים בעולם. ראיתי על מכוניות, יש סטיקר, ימותו הקנאים. אני לא רואה שהם מתים כל כך מהר. מלא קנאים, מלא קנאים. תראו את נתניהו, אתם יודעים כמה מקנים בו? מה לא תפרו לו כבר? תיק 3,000, 4,000, 5,000. צריך תיק מיליון גם. זה... תיקים, השתבח שמו לעד, מלא תיקים. מקנים אותו, רודפים אותו. אבותיי, רודפים אחרי בן אדם. החליטו למחוק אותך, ימחקו אותך. לא יעזור כלום. בסדר. החליטו שהוא לא יהיה ראש ממשלה. אז אם אפשר בדרך של בחירות, אז אנחנו נמחוק אותו בדרך אחרת. זה עבודה. קינה. אי אפשר, הוא לא יכול, הוא רוצה את... ותסתכלו, אני רוצה להגיד לכם יותר מזה, אל תחשבו שאני עכשיו איזה ליכודניק, אני לא מאמין באף אחד. אבל אני רואה את הגועל נפש. גם בתוך הליכוד עצמו, מה הם עושים? אבל איזה שחזת סכינים, כל אחד מנסה, אני אמלוך, אני אמלוך. הלו, אם לא נגזר עליך למלוך, לא תמלוך. רבותיי, מי מבוגרים ביניכם זוכר כמה פעמים שמעון פרס תפר חליפה, אמר מחר אני ראש ממשלה, ובסוף נהיה קדחת. אמרו לו, לך הביתה. איך בבחירות היה לפני כזה? ההוא, ניצחנו! ככה הוא אמר, לא? מה הם עשו? ניצחנו, חזק וברוך, לך הביתה. מה ניצחנו? אין כלום, קדחת. אם השם לא רוצה שתהיה, אתה פשוט לא תהיה. תעשה סלטות באוויר, תהפוך את העולם, תשלם כסף, תהפוך את העולם, תעשה סטיקרים. ההוא, אם השם רוצה אותו, הוא לא יעשה כלום, הוא ינצח אותך. לא יעזור לך שום דבר. רבותיי, ההשתדלות, תשמעו מה אומר מילים, הרמב"ן. הרמב"ן כותב בספר שמות. אומר הרמב"ן, החריצות, שקר. והגזרה, אמת. כך הוא כותב, סליחה, על, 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 על מה שהיה עם אחי יוסף. החריצות, שקר, והגזרה, אמת. אנשים אומרים, כן, נכון. אתה צריך לעשות את שלך, את ההשתדלות שלך תעשה, אבל להבין, להאמין שבאמת זה מה שאני עושה, זה מה שקורה, זה שטות אחת גדולה.